מזל טוב סבתוש. סבתוש, אני מאוד מאוד מתגעגעת אלייך ולאוכל שלך, וגם מאוד חסר לי בלעדייך באמריקה, ואני ממש רוצה להיות ביום הולדת שלך. סבתוש, אני מאוד מתגעגעת אלייך. אני מתגעגעת למרק שלך ולחיבוקים שלך, ואת מחממת לי את הלב. בוקר טוב סבתוש, אני רק רוצה להראות לך כמה שלג ירד לנו רק בשבוע האחרון. הנה יש לך פה תמונה של הבית שלנו והעץ שלידינו, וזה האוטו שלי, כמה שהוא מלוכלך מהסופה האחרונה, ועכשיו אנחנו ניכנס הביתה. סבתוש המקסימה, רציתי לאחל לך מזל טוב ליום ההולדת. זה כל כך מרגש לדעת שאת חוגגת היום את יום הולדת ה-95 שלך, ויחד עם זה כל כך עצוב שאנחנו לא יכולים לקחת חלק במסיבה המקסימה שעורכים לך ממש ברגעים אלה. האמת היא שחשבתי לקחת מטוס, פשוט לעזוב פה את כולם ולבוא ולהיות איתך בסוף השבוע, אבל להיות ולא עשיתי את זה, אז אני שולחת לך את הברכה הקצרה הזאת. אז ראשית רציתי להגיד לך שאת אחד האנשים שהשפיעו עליי הכי הרבה, והלוואי שאני אהיה אמא, סבתא וסבתוש כמוך. הזיכרונות המדהימים שיש לי איתך מלווים אותי לאורך כל החיים ולאורך כל כך הרבה החלטות שאני צריכה לקחת, ואני לא יכולה לחכות כבר לקרוא את ספר הזיכרונות שמירה ויעל ערכו, כדי שאני אוכל לספר לבנות והן תוכלנה לקרוא על השורשים ולהבין עד כמה חשובה המשפחה. אז אני מאחלת לך אושר ובריאות והרבה שמחה, ושנוכל כולנו ותמיד להגשים את המשאלה הכי חשובה שלך, שהמשפחה תמיד תהיה ביחד. אז אני מנשקת אותך ומחבקת אותך. מזל טוב. סבתוש, זה פינת האוכל שלנו, וזה הווילון שאת הכנת לנו. אני מאחלת לך יום הולדת שמח, ואני מתגעגעת אלייך מאוד. אני לא יכולה לחכות עד שהקיץ יגיע ושעד שאני אראה אותך. יפה מאוד מאיוש. הנה אנחנו רק עושים מבט קצר על פינת האוכל שלנו והווילון הלבן היפה שסבתוש הכינה לנו. סבתוש, אני מאוד אוהבת אותך, ואני מאוד מתגעגעת אלייך, וגם אני מתגעגעת לכל המשפחה, ואני רוצה למסור לכולם דש. הנה הווילון החדש שאת הכנת לנו, וגם זה הסלון. אוקיי סבתוש, כמו שאת רואה הוא בצבע ירוק אפרפר בעיר, ועכשיו כשיש שלג בחוץ אז באמת אפשר לראות דרכו, והנה מבט מהיר על הסלון שלנו. הנה מאיוש, רצית לומר משהו? בבקשה, זו ההזדמנות. אני מתגעגעת לאלה ולהדרי מאוד. נכון, ודרישת שלום לכולם.